איך, איך, המ, איך המחשב השפיע על המילון המודפס? מאוד. באיזה מובן? מאוד. מה רשאלה? עיצוב מה? זה לא רק עיצוב, כל עצור, המבנה מראש היה מבנה ממוחשב. זאת אומרת, כשאנחנו חושבים איך לעצב את המילון, ידענו שהמחשב ישרת תפקיד חשוב מאוד, וגם יעזור לנו המחשב לדקדק במילון ולדייק אותו ולעשות אותו יותר טוב. אז כל התכנון והעיצוב מראש היה עיצוב ממוחשב. ויותר מזה אני אומר, בגלל הרקע שלי, כן. אני שואל מחשב פחות ברמה של העיצוב, כי עיצוב זה מעצב. על התוכן שלו, לא העיצוב גרפי, העיצוב מבנה המילון, איך המילון צריך להיראות. תגיד, באבן שושן זה ככה, אצלנו זה ככה? כן, כן, אז תראה, אם תקרא את המבוא למילון שלנו, מבוא ארוך מאוד, אתה תראה שעוד לפני שהתחלנו לכתוב מילון, היינו צריכים לעצב, זאת אומרת, מילונית, איך המילון הזה צריך להיראות. ובמורות התשעה שאנחנו ניתחנו כל אספקט של מילון עברי, כל אספקט שהוא ניתוח באזמל כמו משפט מתמטי. אם תקרא את כל הזמן, נדמה לך שאתה קורא פה מסמך מתמטי, כל כך מדויק, כל אספקט, איזה ערכים יהיו איזה, איך העיול ייראה בתוך הזה, איך ההסבר ייראה, איך הדוגמא תיראה, איך המבנה הג'קדוקי ייראה, לקורא, הכל כדי לעזור mm -hmm. לקורא, האם העיול יהיה בקשיב מלא או בקשיב חסר, לא, בקשיב מלא, כי זה מה שהמשתמש רואה מול עיניו, בעיתון, בסדר. מה המילה עיול? עיול, עיול זה הכניסה, הערך, okay. זאת אומרת איך הערך <coughs> רשום, entry <coughs> באנגלית, כן? <coughs> זה, זה האקדמיה קבעה, עיול okay, okay. אבל אז איך העיול ייראה. <coughs> זאת <זה coughs> דוגמה, אני אגיד לך דוגמה. <coughs> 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 דוגמה. <coughs> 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 יש לך את המילה בעטיו. בעטיו? בעטיו. בעטיו של נחש? כן, לאו דווקא. לא, סתם, בעטיו. בעטיו, כן. איפה יתכניס אותה במילון? האם בבית או בעין? כן. עטי. אין מילה בעברית עטי. כן. נכון. אבל אמת שושנה אני אותה תחת עטי. אני לא יודע אם באופן ספציפי, אבל הוא המציא את המילה המרכזית, השורש, המילה הראשית, עטי. אבל אין מילה כזאת בעברית, אז הוא ממציא. אנחנו אומרים לא, בעטיור זה בעטיור זה בבית. כלומר זאת אומרת, אצלכם זה הרבה יותר מובנה ומסודר, לצורכי, וה... והגיוני. כלומר הרבה יותר הגיוני ו... שהאדם הממוצע יחפש בעטיור, נכון, ועטיור, והוא וה... לא יחפש בעטי או משהו כזה. בעטי, כן, זה... גם אין מילה כזו, אין מילה, זה כן, הוא אפילו לא היה חושב על זה. חת חתים, حט, כן. אז כן. אבן שלושן, לפחות לפי המדיניות שלו, היה אמור להיות חת חת אין מילה חת חת. אבל חתחתים זה רבים, אז יש לו יחיד, אנחנו אומרים לו, חתחתים זה העיול, זה הכניסה, חתחתים, כי אין מילה חתחת, -חת". mm -hmm. וכך הלאה, זאת אומרת אנחנו מתארים את השפה העברית ולא ממציאים מילים, לא ממציאים דברים שלא קיימים, רק כדי שזה יתאים לתיאוריה הבלשנית שלנו, אין מילה, אז אין מילה, אז אותו דבר, לכאורה לך אורה, תחת אורה, מה הקשר בין לך אורה לבין אורה, אז לך אורה מופיע תחת לך אורה, למ״ד, כי זה בחוזקה, כן, בחוזקה, אין מילה בפגיש חוזקה היום, תנסי לומר לי משפט שמכיל את המילה חוזקה, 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 יכול להיות, כן, אבל אומר לך שאין, אבל בחוזקה, כן, בחוזקה, וכולי וכולי, מלכתחילה זה קשור לתחילה, נכון, אבל זה כל כך התרחק מהתחילה, שלא חושבים על זה, וכולי, אז אני לא מה, גם בשביל, זה בעיות מאוד מאוד מאוד